שלום לכולם. ואנחנו רוצים להזמין אתכם לפתוח את הלב. ביום כזה מאוד מאוד חשוב. יום מאחד ויום אכפתי. גם ערב לזכרו של יצחק לפטר וגם ערב תרומות מדהים. נפה בחלקי הזכות לקחת חלק מהדבר המבורך הזה. ולתרום לעמותה הכל כך חשובה, תכון לב. במיוחד הערב, כולם פותחים את הלב, כל עם ישראל היקר. כדי ששום משפחה לא תישאר בלי ארוחה בחג.